אוקיי. רגע, שנייה, אבא, אתה במיוט, רגע. הנה. בסדר. בוקר טוב. אז היום, וגם נסיים את ההרצאה על ההרצאה שלי על הצופיות. דיברנו על ההתיישבות שלהם בארץ, על ההתפשטות שלהם, ועל תכונות אחרות, כמו הרגלי הרבייה שלהם, ועכשיו בשיעור הזה אני אדבר בעיקר על השירה של הצופיות. מי שחקר את השירה של הצופיות, והנתונים שישנם כאן הם רובם הם שלו, זה נועם לידר שעשה את הדוקטורט שלו על הצופיות, והוא לפני זה נסע לאיזה קורס מיוחד ללמוד איך להקליט ציפורים ואיך לנתח את הקולות של הציפורים, והיום נועם הוא האקולוג הראשי של רשות שמורות הטבע והגנים. והתוצאות, כפי שאמרתי, חלקן הגדול עם העבודה שלו, וגם אחר כך הצטרפה מסטרנטית בשם כנרת, והיא גם כן חלק מהתוצאות שלה, תוצג נקן. אז שקופית הבאה. כפי שאתם יודעים בוודאי, אז צופיות הן שייכות לסדרת ציפורי השיר, שזה הסדרה הגדולה ביותר בכל הסדרות של הציפורים. יש בה בערך כמחצית ממספר הציפורים שישנם בעולם. ונקראות ציפורי שיר, מכיוון שתיבת הקול שלהם, והשרירים הסמוכים וכן הלאה, התפתחו מאוד לצורך השמעת שירה. מי שמשמיע בדרך כלל שירה אצל ציפורים זה הזכרים, שהם משמיעים אותם או בשביל למשוך נקבות, או בשביל להגן על טריטוריות, להכריז על טריטוריות, ואז להגן עליהם ולהפגין את יכולתם וכן הלאה. והשירה זה מרכיב מאוד חשוב בתקשורת שבין בעלי חיים. גם ציפורים אחרות משמיעות קולות, אבל חלק גדול מהציפורים האלה אינן משמיעות קולות מתוך הגרון, אלא משמיעות קולות באמצעים אחרים. למשל, חסידות מקישות במקור שלהם, במקור העליון, מכות בו במקור התחתון, תוך כדי כל מיני מצגות התנהגותיות שמלוות בזה של זריקת הראש לאחור, ואחר כך לפנים, ונקרים מכים בעיצים, משמיעים קול כמו של מקדחה, וכן הלאה. אבל רק לציפורי השיר יש את המנגנונים בתוך הגרון, תיבת הקול, ומה שקשור לה, מיתרים של הקול, שמאפשרים לשמיע את הקולות. הקולות האלה הם אופיינים למין. לכל מין יש שירה אופיינית, אבל כמו שאצל בני אדם, הדיבור הוא אינו אחיד בכל מקום, אפילו באותה שפה. אם אתם מסתכלים על ארצות כמו אנגליה, אירלנד, סקוטלנד, ארצות הברית, קנדה, אוסטרליה, ניו זילנד, כולם מדברים אנגלית, אבל כל אחד מהם מדבר אנגלית קצת שונה, גם מבחינת ההרכב של המילים שמשתמשים, אבל עוד יותר במבטא. והמבטאים האלה מאפשרים לאנשים שיש להם אוזן חדה ונטייה לכך, לזהות את המקום שבו האיש הזה ששר עכשיו או מדבר עכשיו, הוא גדל, ואיפה הוא רכש את הדיאלקט הזה. אז למשל, אנחנו היינו, המשפחה שלי ואני, בפוסט-דוק באברדין, שזה עיר שנמצאת בצפון מזרח סקוטלנד, ושם זה אזור שנקרא בסקוטית בחן, ויש בחן אקסן. אז הנה, סיגלית למדה אנגלית בבחן אקסן, וזה נשמע כמו שירה, ולא כל אחד יכול להבין את השירה הזאת. יום אחד נסענו לקליפורניה, והיינו צריכים לחפש את דרכנו, וביקשתי מסגלית לשאול מישהו את הדרך. זה היה באיזה ערב חג מולד, שהאיש מאוד התפלא, שאנשים בערב חג מולד נוסעים, והוא הקשיב לשירה הזאת של הבחן אקסנט של סגלית, מאוד התפלא שישראלים יש להם דווקא את האקסנט המשונה הזה. כמובן זה מאוד, בין אוזניי זה נשמע מאוד יפה. אני לא יודע להגיד מילים בדיאלקט הזה. על כל פנים, ככה זה גם אצל ציפורים. מאחר ושטח התפוצה של מרבית מיני הציפורים הוא גדול למדי, אז אוכלוסיות שונות לפעמים הן מתנתקות באופן חלקי או מלא מאוכלוסיות אחרות, ומתפתח בכל אזור דיאלקט משלו.
הדבר הזה ידוע בהרבה מאוד מינים של ציפורים, והדבר הזה נשמר, למה זה לא מתשתש? מכיוון שבדרך כלל הציפורים שנמצאות באותו מקום, הם אלה שמתרבות באותו מקום. מדי פעם בא איזה מהגר, אז אם הוא רוצה להתחתן, הוא צריך להראות שהוא יודע לשיר את השירה המקומית, אז הוא לומד את השירה המקומית. אז כל הציפורים באותו מקום לומדות ושרות את השירה המקומית בדיאלקט המקומי. הלאה. כן, אז מי ששר בדרך כלל זה הזכר, אתם רואים מהזכר של הצופית, ואני קבע קצת ימינה במטה ממנו. הלאה. כן. אז הרפרטואר של הצופית הוא לא גדול במיוחד. יש סיפורים שיש להם רפרטואר מאוד מאוד גדול, שיכול לכלול לא רק את השירה שלהן, אלא גם אלמנטים של שירה של סיפורים אחרות. לדוגמה, לזמיר, שהוא ידוע כמשורר נהדר, יש נטייה לקלוט את הקולות של הציפורים של סביבתו, והוא משלב אותן בשלמותם, או חלקים מהם בתוך השירה שלו, בכל מיני מקומות שהם לפעמים מפתיעים. לפעמים הוא משנה אותם, לפעמים הוא הופך אותם, אבל הוא משתמש באלמנטים האלה. לפעמים ציפורים לומדות כל מיני רעשים אחרים שהם שומעות. כמו למשל, ישנם ציפורים באוסטרליה, שמחכות ציפורים, מחכות קולות נהדר, ומחכות למשל קולות של מקדחים ושל מסורים, ששומעים אותם ביער עד שבו עובדים בני אדם וקורטים עיצים, שלא לדבר על קולות של כל מיני מכוניות וכן הלאה. אז, אבל לכל מין יש בכל זאת איזשהו משהו אופייני לו, והוא שר את השיר הזה בדרך כלל מתוך עמדה גבוהה בטריטוריה, כדי שישמעו זה מרחוק, וידעו פה ישנו בעל בית, שטיב שירתו, אתה יכול להעריך אותו, הוא טוב, הוא פחות טוב, הוא מדויק או לא מדויק, ולפעמים הציפורים שוקלות, נקבות שוקלות, אם להתחתן עם זכר מסוים או לא, לפי מידת המורכבות של השיר שלו, אם הוא הצליח לחכות מספר ניכר של קולות, ולשלב אותם בתוך השיר המקורי של המשפחה או של המין, ובצורה כזאת הן נמשכות אליו. הלאה. ואיך עושים את זה? איך חוקרים את הדברים האלה? אז כאן אתם רואים צילום מתוך איזו עבודה שצילם נועם לידר של חוקר, עם ציוד קצת מיושן, יש לו מיקרופון ביד, אתם מכירים את הדברים האלה בטח מתוך צילומים בטלוויזיה, ויש לו אוזניות, הוא מקליט את הקולות, הקולות מוקלטים, הוא מחזיק טייפ מאוד ישן, היום זה כבר הולך באמצעים הרבה יותר פשוטים, אפשר לתוך הטלפון, הלאה, ואז הוא יכול לאפיין, לצייר את הקול של ה... שנשמע על גבי צג, ואתם רואים פה צג, בצד ימין של השקופית, שיש בו קווים, שמורכבים הרבה מאוד נקודות וקווקווים. הציר האופקי זה ציר הזמן, והציר האנכי יכול להיות כל מיני דברים, יכול להיות עוצמת הקול, אבל במקרה זה, זה תדירות הקול. מודדים את תדירות הקול וכמה תנודות יש בשנייה. אז תנודה אחת בשנייה זה הרץ, על שם איזה חוקר גרמני, פיזיקאי גרמני. ואם זה 1,000 תנודות בשנייה, אז זה קילו הרץ, קילו זה 1,000 ביוונית, אז קילו הרץ. אז אנחנו, בני האדם, כאשר אנחנו נולדים, אנחנו שומעים בדרך כלל מטווח השמיעה שלהם, בעיקר זה מתחיל לרדת מהטווח הגבוה. אז אני למשל, כבר לפני 30 שנה, אני חושב שסיפרתי פה פעם שבאיזה סיור סטודנטים, סטודנטים אמרו לי בלילה, הנה, אני שומעים את הטלפים, שומעים את הטלפים, אמרתי, אני לא שומע את זה, סימן שיש לי ירידה בשמיעה בטווחים גבוהים, הלכתי לבדיקה, ואכן אמרו לי, אתה כבר לא שומע מעל 14 קילו הרץ. היום אני כבר בטח שומע רק פחות מ-11 קילו הרץ. אבל ככה זו תופעה מאוד מקובלת אצל בני אדם. ציפורים שומעות בדרך כלל בטווח קולות יותר צר מזה של בני אדם, אבל הן שומעות יותר טוב. גם יונקים יש להם...
אבא, יש לך... שמסוגלים לשמוע עד 240... אבא, יש איזה בעיות... יש איזה בעיות בקליטה, שומעים אותך קצת מקוטע. שינית משהו בחיבור, אתה יכול לזוז למקום שיש בו קליטה טובה יותר, או משהו כזה? אין לי כלום, אני יושב באותו מקום עכשיו ובסדר? כן, אבל זה קצת בא והולך, יש ניתוקים פה באמת מישהו כותב. אני לא יודע מה... מה שאני רואה זה שהקליטה היא מצוינת לפי מה שרשום לי פה למעלה, בכל הטווח, אני באמת לא יודע, פלאי בזק. אז בוא ננסה להמשיך עוד טיפה, אם זה יקרה שוב, אני אגיד לך, יש דרך להתחבר באמצעות הטלפון, ואז אפשר יהיה לעקוף את הניתוקים של האינטרנט. אבל הנה, אני רואה ששוב התנתק. אני לא כל כך, אבל בסדר. אז אתם רואים פה את... מה? Your internet connection is unstable. זה מה שקיבלת? כן, לא. גם אני. נתק, אז תראה, אני אגיד לך איך אפשר לחבר את הטלפון באמצעי שם, אבל פשוט תדבר לטלפון. תסתכל בקונטרולס של הזום, כתוב לך מיוט. איפה? על הקונטרולס של הזום, יש כתוב מיוט, סטופ וידאו, סקיוריטי ודברים כאלה, אתה רואה? אם אתה מזיז קצת את העכבר, אז זה אמור לעלות לך מין... למעלה או למטה? זה קצת תלוי ב... סטופ וידאו, מיוט. בדיוק. עכשיו, ליד המיוט, מימינו, יש חץ קטן. אז אם תלחץ על החץ הקטן הזה... כן. אז יש לך יחסית למטה, switch to phone audio. איך? switch to phone? כן. או, ללחוץ על זה? כן. אוקיי. כן, לחצתי. עכשיו הוא נותן לך דגל, בערך באמצע המסך בצד שמאל. כן. דגל, לא יודעת, אצלי יש דגל ישראל, איזה דגל יש אצלך? ישראל. אוקיי, ואז מימין כתוב מספר טלפון, 972-55, כן, ונעלה. אז תצלצל בטלפון שלך למספר הזה. יש פה שניים, אני יכול לטלפל לאחד מוען, טוב, רגע. אפס... שלוש... תשע, שבע, שמונה... שש, שש, שמונה, שמונה... כן, מתקשר. לעשות רמקול? לא, הוא יבקש ממך להכניס את מספר ה... רגע. היא אמרה משהו באנגלית, לא תפסתי. אני חושבת שאתה צריך להכניס עכשיו, להקיש בטלפון את המספר הפגישה, 237. Please enter the meeting, אוקיי. 237-4. 1-9-6-3. כן. אוקיי. שום דבר לא קורה. ואז אולי צריך כוכבית או סולמית. לא, לחצתי על הטלפון, סימן הטלפון. זה לא טוב? סימן הטלפון? לא, רגע, הכנסת את מספר הפגישה. הכנסתי אולי את מספר הפגישה. אז מה צריך לעשות? אחרי שהכנסת את מספר הפגישה, מה קרה? רגע, רגע. איפה? אני נתחיל מההתחלה? אפשר. פשוט תחייג למספר הזה. רגע, למספר שכתוב למעלה, על יד הדגל. כן. 03, נניח, 978. 978, בסדר. וללחוץ על האייקון של טלפון. זה אתה עושה בטלפון. אתה מחייג כמו למספר רגיל. אוקיי, אני... ואז בטלפון תכתוב את מספר הפגישה, ואחר כך סולמית. אוקיי, אז את המי... שש...
followed by tab. מה זה tab? את הסולמית. אני לא מבין. את שומעת אותי? עכשיו כן. שמת סולמית בסוף מספר הפגישה? כזה. אה, להוסיף עוד פעם מספר. לא, אחרי שהכנסת את מספר הפגישה, פשוט בסוף תשים סולמית. הכנסתי את מספר הפגישה וסולמי. אז עכשיו... אז עכשיו אמור להיות שאנחנו נשמע אותך בטלפון. זאת אומרת, אתה יכול לדבר בטלפון ואנחנו נשמע אותך. תנסה רגע להגיד משהו בטלפון. אני לא מבין מה קורה פה. תנסה לדבר בטלפון, תחזיק את הטלפון ליד הראש ודבר רגע. אוקיי. הנה, עכשיו אני לא שומע שום דבר בטלפון. לא, אבל אנחנו שומעים אותך. אבל אנחנו שומעים אותך. אז ככה להמשיך? כן, ננסה. אוקיי. אז עכשיו אני יכול למחוק את ה... כן, אוקיי. אז... לא, אבל עדיין זה כנראה... של הקולות ויכולים... לא, אנחנו עדיין שומעים... עדיין שומעים אותך מקוטע. אז מה עושים? אולי ננסה לחזור לדרך הרגילה? לא, אני חושבת שזה לא יתחבר דרך הטלפון, כי אנחנו... הקיטוע הוא בא מהאינטרנט, לא מהטלפון. חכה רגע, אני מנסה גם כן להתחבר מהטלפון בשביל לוודא... שאנחנו עושים את זה כמו שצריך. את כל המספרים, גם החיוג וגם את מספר הפגישה, הכנסת בטלפון, נכון? לא במחשב. כן. אז רגע, אני מנסה גם כן בשביל לראות מה... אתה שומע אותי עכשיו? אני שומע אותך מתוך המסך. לא, לא מהטלפון, אני חושב. כן, מתוך המחשב אני שומע אותך, לא מתוך הטלפון. עכשיו אני לא שומע אותך. אני רואה את השפתיים נעות ואני לא שומע. בסדר, אז אני חושבת שמה שאתה צריך לעשות זה ללחוץ שוב על הסולמית. אוקיי. לחצתי. עכשיו תנסה רגע לדבר בטלפון. נסה רגע לדבר בטלפון? אני עכשיו את שומעת אותי בטלפון? לא, עכשיו אני שומעת אותך, אני חושבת מהמחשב. נסה רגע לדבר בטלפון, אני שמה אותך במיוט במחשב. פוסט, אוקיי, עכשיו. פרס שיפט קומנד A to continue. לא, לא, לדבר בטלפון, לא במחשב. לא. טוב, נראה לי שזה לא ילך. לא?
אני חושבת... אולי נעשה את השיטה הרגילה, אולי בכל זאת משהו ישתנה. אולי אני אפתח פה את הדלת, אולי זה יהיה יותר טוב. יכול להיות, תנסה. טוב. או אם יש לך מחשב, אתה יכול להזיז את המחשב יותר קרוב לראוטר. עכשיו זה יותר טוב? כרגע כן, בוא ננסה. תראי, מה שיכול להיות זה נורית, יש לה שיעור החל מ-10:30, אז אולי היא כבר הפעילה את ה... אבל הנה, עכשיו זה יותר טוב. תגלי. כן, לא, זה שוב מקוטע. מה? אולי תזכרי את הדלת שלה. מה את אומרת? שוב התנתק לרגע, בוא ננסה עוד קצת, אם זה לא ילך, אז יכול להיות שנצטרך לעשות בפעם אחרת. טוב, בואי נראה, נו. אפשר? כן, דבר. ננסה לדבר. כן, אבא, אפשר לדבר. לא, זה שוב קופה. כן, אז תעבירי את השקופית, בבקשה. את שומעת? כן, אוקיי. עכשיו, איזה קולות, אם ככה, כאשר מסתכלים במסך מחשב, איזה קולות של הצופית שומעים, אתם רואים שא' נראה אותם, לפני שאנחנו שומעים אותם. יש קול שנשמע כמו ציפ, זה בצד שמאל למעלה, וככה הוא נראה, אתם רואים חמישה קולות כאלה, אחר כך יש קול אחר, נמצא מצד ימין שלו, יותר קצר, ולמטה סקריץ'. עכשיו בואי סיגלית, ננסה להשמיע את, הקולות האלה, תשמיע את הסקריץ', את הציפ, סליחה, יש לך את זה? בין הקולות? אוקיי, ואת הקול הבא. אוקיי, אז תשקוף. בסדר גמור. נסיע עוד פעם את הציק, אולי זה יישמע עכשיו יותר טוב. אוקיי. עכשיו נעבור ועכשיו אתם רואים את השירה, לא את הקולות הבודדים, אלא שירה שלמה, יחידה אחת של קול, שאתם רואים למטה שזה בסך הכל נמשך בערך 2.5 שניות. מהפינה השמאלית התחתונה, אחר כך אתם עוברים, מגיעים למקום שכתוב 1S, זה כאן מושלמת 2.1, ולאחר מכן זה עוד נמשך קצת. אז בואי נשמע את זה, יש לך, אני לא רואה שיש כאן רמקול, הסימן שאין לזה כאן, על כל פעם נתנו, יש כמה קולות ראשוניים, אתם רואים מה שנמצא בצד שמאל, קול שעולה למעלה ויורד למטה, יורד, עולה ויורד, כמה הוא עולה ויורד, מבערך 7 קילו-הרץ, אתם יכולים לראות בצד שמאל, זה החלק העליון ביותר, והוא יורד עד בערך 3 קילו-הרץ. והציפור הזאת משמיעה איזה 6 פעמים. אז זה יחידה אחת של שירה של צופית. הלאה. ואם, לא השקופית הקודמת, או שזאת הבא אחריה? כן. אם אתם שמים לב, יש כאן כמה וכמה שירות כאלה, ותשווי אותם בין המקומות השונים. למשל, השירה A והשירה B, שנמצאים בחלק העליון של המפה, בגליל העליון, חלק בעמק בית שאן, B זה בעמק בית שאן, A זה באיזה מקום בגליל העליון, יש אחר כך C, D ו-E, שזה במישור החוף, ו-F
זה על יד ים המלח. אז אתם רואים שבכל מקום יש שירה שיש בה את כל האלמנטים שדיברנו עליהם, אנחנו מדברים עכשיו על השירה עצמה, לא על הקולות הפרלמינריים, ואתם רואים שיש שינויים מסוימים. יש לפעמים שמולים גבוה קולות ויורדים נמוך, ויש כאלה שהטווח הוא יותר קטן, ויש כאלה שמאוד אחידים ביניהם, למשל ב-F, אתם רואים שזה הולך מ-7 ויורד לבערך 3, וזה חוזר על עצמו כמה וכמה פעמים, וזאת השירה כנראה המקורית של הצולות. לא אני אומר המקורית, מכיוון שכפי שסיפרתי לכם בהרצאה הקודמת, אנחנו חושבים... כאילו לנטוע גינות וצמחים חדשים וכן הלאה. אז זה השירה המקורית, וכאשר הציפור נפוצה, הצופית נפוצה ברחבי הארץ, אז השירה שמרה על המתכונת, אבל השתנתה בהתאם לגבהים ולמשך שכל אחד ואחד מהמרכיבים של השירה הטיפוסית, שהיא שירה שכתוב שמה F. עכשיו נראה את השקופית הבאה. נמשך הסיפור של נועם, כאשר... אבא שוב, לא שומעים. עוד דבר שאפשר אולי לעשות זה אם תחבא את הוידאו שלך. רגע, עכשיו אתה במיוט, רגע. מה? אני אומרת ששוב היה קיטוע, ואני חושבת שיכול להיות שיכול לעזור אם אני אכבה את הוידאו שלך. אז אני מכבה את הוידאו, אנחנו לא נראה אותך, אבל אני מקווה שנשמע אותך יותר טוב. אוקיי, בסדר. הנה, אפשר לדבר. אפשר להמשיך? כן. אוקיי. אז נועם, בעצם עוד לפני שהוא נסע לקורס שלו, הוא שם לב שברמת אביב, שיש בה בערך, רמת אביב והישנה, יש בה בערך 50 טריטוריות של צופיות. שזה מתחלק על פני כל השטח של רמת אביב והישנה, צפונה מן הירקון, עד רחוב שנקרא עכשיו רחוב קרן קיימת, או פעם קראו בן גוריון או להפך, ומכביש החוף, כביש מספר 2, עד פחות או יותר נתיבי איילון. שם יש 50 טריטוריות. עכשיו, הוא שם לב שהוא שומע את אותה שירה, אבל בשני דיאלקטים. הוא קרא לזה דיאלקט הנמוך, מה שאתם רואים כאן למעלה, בירוק, כתוב דיאלקט הנמוך, ואתם רואים שהכל הוא בטווח... בצד שלו זה ב5 קילו הרץ. תשימו לב, בצד שמאל כתוב בין 4-6, ואתם רואים שהכל העליון מגיע בערך ל5 קילו הרץ, והכל התחתון, השירה התחתונה היא בערך ב8 קילו הרץ, עוד 3 קילו הרץ יותר גבוה, ועכשיו אני אנסה לשמוע אותם, סיגלית תשמיע, בבקשה קודם את הנמוך. שומעים? אני לא שומע כלום. שומעים. עוד פעם, הנמוך. עכשיו הגבוה. אתם שומעים? ממש אפשר להרגיש... לשמוע את ההבדל. עוד פעם כל אחד מהם, ועכשיו השני. אוקיי. עכשיו נעביר שקופית. נועה, התפוצה של הדיאלקט. ישנם פה 3 צבעים, צהוב, במין אדום כתום כזה, וצבע ביניים שהוא צהוב קצת יותר כהה. כל הצהובים כתוב עליהם אל. אל זה לא. זה הדיאלקט הנמוך. כל האדומים כתוב עליהם H, זה היי. זה כל הטריטוריות שהזכר שם שר
את הדיאלקט הגבוה. אבל תשימו לב שבגבול שבין הגבול השמאלי, יש שלוש טריטוריות שכתוב BL. הזכר יודע לשיר גם את הגבוה וגם את הנמוך. עכשיו, אם אתם מכירים את רמת אביב, תשימו לב מה אנחנו רואים כאן. אתם רואים, יש כאן פארק, כתוב פארק וסקול. זה בית הספר התיכון של רמת אביב. והוא מוקף בפארק. בפארק לא מכנה רצופיות, כי אין שם צמחי נוי. זה הכל צמח אחד שם או שניים, שאין להם, אין להם צוף בפרחים. אחר כך יש איזה שם שופינג סנטר ועוד בית ספר אחד. אז זאת אומרת, יש לנו כאן שני ריכוזים של דיאלקטים. הדיאלקט נקרא לו הצפון-מזרחי, אל הנמוך, והדיאלקט הגבוה, שנמצא על יד הכביש הראשי מספר 1, אתם רואים את ה... זה, הקו השחור הזה, זה כביש מספר 2, סליחה, שהולך מתל אביב, תל אביב פה בתחתית, ה... לא, לא כלולה במפה, נמצאת יותר דרומה, וזה הולך להרצליה. אז ישנם שני דיאלקטים, עכשיו שני הדיאלקטים האלה נשמרים ככה כבר הרבה מאוד שנים. זה אנחנו יודעים מכיוון שכבר רונית זילברמן שעבדה שם, גם היא הבחינה שיש שם טריטוריות. ועד היום, עדיין, היום אנחנו ב-2010, העבודה הזאת נעשתה בשנות ה-90 המאוחרות, הדיאלקטים האלה נשמרים. נראה את השקופית הבאה, ואז נועם שאל את עצמו, איך קרה הדבר הזה? אז הוא הלך למחלקת ההנדסה של עיריית תל אביב, ובדק את קצב ההתקדמות של הבנייה ברמת אביב. רמת אביב נוסדה בשנות ה-50. ומתברר שבאמת היא נוסדה משני ריכוזים של מבנים. אחד שהתחיל בחלק הצפון-מזרחי ואחד בחלק הדרום-הערבי, ומה שקרה כנראה זה שהגיעו שני זכרים במקרה, אחד לשם ואחד לשם, כל אחד מהם שר את השירה שלו, וככל שהתפתחה רמת אביב, או הצאצאים של שני הזכרים האלה, או צאצאי הצאצאים, או מהגרים שראו שכאן שרים שירה מסוימת, בשביל להשיג נקבות, הם צריכים להראות להם שהם יודעים את השירה המקומית, למדו את השירה המקומית, ובצורה כזאת נשמרה השירה. באזור אחד יש זכרים אחדים שיודעים לשיר את שתי השירות גם יחד. הלאה, עכשיו השאלה, האם באמת, הטענה הזאת שאני אמרתי עכשיו היא נכונה, האם הם באמת יכולים לדעת כל כך טוב את השירה, ומזהים אותה? אולי קודם נראה את השקופית הזאת, זה התיאוריה של נועם, איך התקדמה השירה ברמת אביב, אתם רואים, זה התחלת השכונה, התיישב זכר בפינה השמאלית תחתונה, כן, הפינה הדרום-הערבית, אחד בצפון-מזרחית, ולאט לאט יותר ויותר צופיות, בין אם בנים ובנות של הזכרים המקומיים, המקוריים, או כאלה שהצטרפו, ולאט לאט התחילה להתפתח אוכלוסייה שחלקה דקט אחד וחלקה שיר שני. עכשיו, מי מכם שמכיר את רמת אביב, יודע שלמשל ברחוב קלצ'קין, שיורדים למטה, ישנם שני בתי כנסת. אחד, הם ממש זהים אחד לשני, שני בניינים תאומים, שהקימה עיריית תל אביב למתיישבים ברמת אביב. בכל אחד מהם שרים את אותן תפילות, כמעט בדיוק. רק מה? אחד שר הקהל במקום אחד במבטא מזרחי, ובשני במבטא האשכנזי. זאת אומרת, יש לכם פה ממש עיריית תל אביב נחמד שהם חיכו את התופעה של הסופיות, והקימו שני בתי כנסת כדי לשמר את שני הדיאלקטים הספרדי והאשכנזי. והיום, אתם רואים, ומשנת 63 שהושלמה הבנייה ברמת אביב, עד היום, שנת 2020, הדיאלקטים האלה נשמרים. הלאה. וכדי לראות אם אכן, כמו שאמרתי קודם, הזכרים כל כך מושפעים מזה ומכירים את הדיאלקטים ומגיבים יותר לדיאלקט שלהם אשר לדיאלקט אחר, מה עשה נועם? הוא לקח הקלטות של שני הדיאלקטים והשמיע אותם לזכרים במקומות שונים. כל זכר הוא ידע איזה דיאלקט הוא שר, והשמיע לו את הדיאלקט שלו ואת הדיאלקט האחר, ובדק את התגובות. מה הוא בדק? כמה מעופים וקפיצות לענפים שונים עושה הזכר כאשר הוא שומע את הקול שלו וקול של אחר, מהי התגובה לקול, כמה הוא מתקרב לרמקול, וכן הלאה.
ובעזרת איזו שיטה סטטיסטית שקוראים לה principal component analysis, אפשר לאחד את כל ארבעת התכונות האלה למספר אחד, שקופית הבאה, ואז הוא בדק ומצא את התוצאה שאתם יכולים לראות כאן, שאני מיד אסביר אותה. אתם רואים שיש כאן low ו-high. זאת אומרת, low, אלה הזכרים ששרים low. high זה הזכרים ששרים high. עכשיו תראו בכחול איך הוא מגיב לשירה של עצמו, כלומר, לכל שמושמע בדיאלקט שלו, ובאדום איך הוא מגיב לדיאלקט השני. אז אתם רואים, הזכרים של ה-low, שמשמיעים קול נמוך, מגיבים יותר לקול של עצמם. אתם רואים שהעמודה הכחולה היא הרבה יותר גבוהה מהעמודה האדומה, וממש אותו דבר קורה בצד השני. כלומר, כל אחד מגיב לקולות של עצמו יותר מאשר לשל האחר. הלאה. עכשיו נשאלת השאלה, למה יש כל אחד יותר גבוה על יד הכביש הראשי ואחד בצד השני? אני לא ניכנס לעניין הזה. עכשיו, הדבר הזה, התופעה הזאת שמצא נועם, ועבורה, יחד עם עוד איזה מספחים אחרים, בעבורה הוא קיבל את הדוקטורט שלו, מאוד סקרנה אותי, וגם לא, גם אותו כמובן וכן הלאה, ואז התחילה לעבוד סטודנטית בשם כנרת יוקטן, ואמרתי לה, תשמעי, אנחנו יודעים היטב את קצב התפתחות היישוב היהודי בארץ, ומתי הגיעו מים לכל אחד מהיישובים אחרי שקמה מדינת ישראל, הלא קמה חברת מקורות, וחברת מקורות התחברה לכל אחד ואחד מהיישובים, אבל בזמנים שונים כמובן, לפי מתי שנבנה היישוב, מתי הוא קם, או מה מקור המים הכי קרוב וכן הלאה. ואולי יש איזה קשר בין התאריכים של ההתיישבות לבין הדיאלקטים בכל אזור ואזור. השקופית הבאה. אז כן, אז אמרתי בשיעור הקודם שחשבו שהסופית הייתה מאוד מאוד נדירה, וביריחו טריסט אמרה רק שלושה פרטים, אבל בחורף 2017 ביקרתי באוסף האורניתולוגי של המוזיאום הבריטי, וגם באוסף של טריסטרם במוזיאום הטבע בליברפול, אבל מצאתי שם 20 אורות של צופיות שהוא אסף שם, טריסטרם. זאת אומרת, הוא לא כל כך דייק בספר שלו מה שהוא אמר, כנראה שאז, כבר אז הצופית לא הייתה כל כך נדירה ביריחו, וקרוב לוודאי שהיא לא הייתה נדירה שם, בגלל זה שבאותה תקופה פחות או יותר התחילה להתפתח ביריחו חקלאות שגידלו בה הדרים, וכתידוע בפרחי הדרים יש הרבה מאוד צוף. הלאה. אז מה עשתה, וכאן אנחנו רואים משהו שראיתי לכם בשיעור הקודם, אתם רואים בצד שמאל דיאגרמה שמראה את הגידול במספר היישובים בארץ, מ-47-8, כשקמה מדינת ישראל, ועד השנת 2005, אתם רואים שהמספר גדל 1,200 בערך, וכאן בצד ימין אתם רואים את המפה של ההתפשטות של הסופיות, אתם רואים שבירוק זה מה שמשוער התפוצה הטבעית. בשנות ה-30 הם הגיעו גם לדרום הכנרת, שם כבר הוקמו הקיבוצים דגניה, ואחר כך כנרת ואפיקים ואשדות יעקב ובית זרע וכן הלאה, אז הגיעו לשם צופיות. אנחנו יודעים את זה ממורים לטבע שלימדו שם באותו אזור. אתם רואים שלסביבות השרון הם הגיעו בשנות ה-40 וכן הלאה, חבל לדבר על כל מקום ולכן. שקופית הבאה, ואז אנחנו שיערנו כאמור שהצופיות פשטו מבקעת הירדן כל מקום שיישב פרט, הוא שר את השירה שלו. אז עכשיו בואו נראה את השקופית הבאה. והנה כאן המפה של ארץ ישראל, ואיך אנחנו הדיאלקטים של כל מקום ומקום. ודובר בדרך כלל בקיבוצים, שזה לא יישובים גדולים כידוע לכם, אז בכל מקום הוקלטו 5 זכרים, ונבדקה הזהות או הדמיון בין הזכרים שבאותו מקום, ואחר כך זה הושווה
לזהות או לדמיון של הסחרים ביישובים הסמוכים, ואחר כך בין היישובים בכל אזור ליישובים במקומות אחרים. הלאה. רגע, אבא, משום מה אתה במיוט. אני מוציאה אותך ממיוט רגע. הנה, עכשיו שומעים. אוקיי. עכשיו שומעים. אבל תתחיל ממש מתחילת השקף הזה, כי היית עכשיו איזה דקה שתיים במיוט. אוקיי. אז תראו, אתם רואים כאן את שמות היישובים, דגניה ב' הוקמה ב-1920. דגניה א', 1912. פוריה 55, בית זרע 27 וכן הלאה וכן הלאה, ואתם רואים לכל יישוב ויישוב מה הדיאלקט האופייני לו. אתם רואים שבכל אחד ואחד מהם מתקיימים כל האלמנטים. אבל כאשר עושים את הפרינסיפל קומפוננט אנליזיס, הם מתקבצים לקבוצות מסוימות, השקופית הבאה, ומיד נראה אותה. כן, ועכשיו אתם רואים את דרגת הדמיון, כן? זה discriminant function analysis. אתם רואים, בכל אחד יש כאן שורה של יישובים, צופר, עין הנציב, שלוחות. הם לא לפי סדר מסוים, אתם בכל אחד כתוב כמה פרטים נדגמו, אתם רואים ברובם חמישה, במסדה הצליחה למצוא רק שלושה, אבל בדרך כלל זה חמישה פרטים, ו... אנחנו בודקים באיזה מידה הם דומים אחד לשני. עכשיו תראו שברוב היישובים כתוב 100, כלומר כל חמשת הסחרים שנדגמו שרים בדיוק את אותה שירה. אבל לפעמים כתוב 80, זאת אומרת רק 4 מתוך 5 השמיעו בדיוק את אותה שירה. תראו מה קרה ביוטבתה, נדגמו חמישה פרטים, כל אחד שר שיר קצת אחר. למה? אין לנו מושג. אבל באופן כללי, אם אתם מסתכלים בסך הכל, 89% של היישובים, רוב הסחרים משמיעים את השירה של אותו יישוב, אפילו אם הוא בסך הכל במרחק של קילומטר מהיישוב הסמוך. למשל, מסדה ושער הגולן, זה שני יישובים שונים, והם במרחק קילומטר אחד מהשני, והשירות הן במידה מסוימת שונות, זו מזו. שקופית הבאה, ואז אפשר ללכת לשלב הבא של הבדיקה, של שיטה סטטיסטית אחרת, שהיא בודקת איך אפשר לקבץ דברים שונים למין עץ של התפתחות, ואתם רואים שישנו למעלה קו אופקי כחול כזה, ומהקו האופקי הזה יורדים שני קווים אנכיים למטה. אתם רואים, הקו האנכי הימני, הוא יורד, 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 לאיפה הוא מגיע? לקבוצת צופיות, לקבוצת יישובים, שיש ביניהם את צופר, יוטבתה, עין יהב, יהל, עין גדי, חצבה, וגם עין הנציב, ומי זה עכשיו? אני לא מצליח לקרוא, לא חשוב, אבל אתם רואים שכל היישובים האחרים, שיישובים הימניים, הם כולם בערבה. ותראו שכולם התקבצו לקבוצה אחת. זאת אומרת, יש להם בדיוק אותה שיטה, לשיר, אותו דיאלקט, אמנם עם הבדלים קטנים בין יישוב ליישוב, אתם רואים שהקווים נשמרים לכל אחד לחוד, הם לא מתאחדים ביניהם, אבל הם עדיין מתקבצים בקבוצה אחת. ובתוך הקבוצה הזאת הופיעו שני קיבוצים שהם הרבה יותר צפונה. אחד זה, זה שני יישובים, לא קיבוצים. אחד זה אין הנציב שזה קיבוץ, ואחד זה מנחמיה, שזה מושבה הרבה יותר ותיקה. כלומר, כאן אנחנו יכולים לשער שפרטים מהערבה וסביבת ים המלח הגיעו כנראה בהתחלה למנחמיה שנוסדה בשנת 1902, והם יצרו דיאלקט מקומי שהוא קרוב לפרטים האלה. עכשיו נחזור לענף, לקו האופקי שלמעלה, ולקו האנכי שיורד ממנו בצד שמאל. אתם רואים שהקו האנכי זה מתפצל לשתי קבוצות. מה יש בקבוצות האלה? נתחיל באמצעית, שכתוב בכך.
שלוחות, אשדות יעקב, רשפים, בית זרע, נאות מרדכי, זה כבר עמק החולה. פוריה, חמדיה, דגניה, אפיקים ומסדה. כלומר, היישובים שישנם כאן, חוץ מאשר נאות מרדכי, שזה בעמק החולה, הם כולם מתקבצים יחד לקבוצה אחת. מהם היישובים האלה? אלה הם קיבוצים, רובם, שנוסדו בזמן חומה ומגדל. בהתחלה בעמק בית שאן, ואחר כך גם יותר צפונה. והם שומרים על הדיאלקט שלהם, שהגיע לשם כנראה מישהו או מי שהם, מהערבה והתיישב, והם למדו את, את הקולות האלה. וישנו המקבץ השלישי, הכי שמאלי, ונראה מי הם, אז נתחיל בגשר, חולתה, כפר בלום, כפר צול, דפנה, נאות להבות הבשן, ופתאום מופיע מצפה שלם, שזה על יד ים המלח, שדה אליעזר, עמק החולה, אמיר ערב החולה וקליה. כלומר, פה רוב היישובים, חוץ משניים, הם נמצאים בעמק החולה. עכשיו, היישובים בעמק החולה קיבלו מים ממקורות שהצליחו, שבעזרתם הצליחו להקים גינון רק בשנות ה-50 המאוחרות. אז אתם רואים שיש כאן תימוכין לתיאוריה שהציפורים האלה, הצופיות, נפוצו מעמק הירדן התחתון ומבקעת הערבה בכמה גלים. וכל פעם שמישהו הגיע למקום מסוים, נסע איתו את הדיאלקט המקומי, השתנה הדיאלקט שלו, וכל הקיבוצים בסביבה שלו קיבלו, למדו או נולדו עם הדיאלקט של אותו מקום. וככה נוצרו הדיאלקטים השונים של הצופיות לאורך בקעת הירדן. בעבודה של הכנרת לא בדקה בצד המערבי של קו פרשת המים, יש לשער שזה גם כן די דומה, אבל זה נראה הרבה יותר יפה לאורך בקעת הירדן, מסיבה מאוד פשוטה, כי יש גבול מצד ימין וגם מצד שמאל, כלומר ממזרח ומערב, ששם יש פחות צופיות, מטעמים שאני לא אכנס אליהם עכשיו, וזה מראה שהדיאלקטים נוצרו לפי ההתפשטות של הגינון היהודי בארץ ישראל, ובגלל זה אפשר לקרוא לצופית הזאת ציפור ציוני. הלאה. ואפשר לראות את זה דרך אגב גם בתוך יישובים, אם הוא מספיק גדולים, למשל יסוד המעלה וחולתה, שהם מאוד מאוד סמוכים אחד לשני, אתם רואים שיש כאן חמישה עיגולים. כל עיגול כזה מייצג תקופת בנייה. אתם רואים, הייתה בשנת 1936 הוקמה חולתה, וישנם ארבע ריכוזים של בנייה ביסוד המעלה, בכל אחד מהם מצאה כנרת דיאלקט משלו. הלאה. וכאן זה מראה את זה בדיאגרמות, לא ניכנס לזה, אין לנו כבר כל כך הרבה זמן. הלאה. ושוב, כאן מוסברת התיאוריה, בהתחלה הצופיות היו רק בערבה ולאורך בקעת הירדן התחתונה, פשטו בהתחלה לאיפה שהקימו יהודים ריכוז של קיבוצים בדרום הכנרת, כן, אפיקים, דגניה, כנרת וכן הלאה, אשדות יעקב, ובשלב הבא גם הקימו בעמק החולה, ונוצרו שלושה ריכוזים של דיאלקטים, שכל אחד מהם נפרד לפי תאריך ההתיישבות. הלאה. טוב, זה חוזר על עצמו. הלאה. כן, אז זה בעצם הסיכום שאני כבר אמרתי אותו. התהליך ההיסטורי של ההתפשטות היהודית בארץ ישראל, של התפשטות ההתיישבות, ויותר מאשר תאריך היסוד, אלא התאריך שקיבלו מים, שבעזרתם יכלו להקים נוי, עם צמחים מיובאים שהם צמחי דבש, צמחי צוף, הוא אפשר את ההתפתחות של הדיאלקטים. עדיין אנחנו לא רואים דיאלקטים כאלה אצל בני אדם בארץ, שהתבססו על דבר כזה, עדיין אין דיאלקט של הגליל העליון, אם כי בילקוט הכזבים כתוב שאלה שבגליל העליון מדברים מבית דגושה, אבל אני עוד לא הבחנתי בזה, וגם הערבוב הוא די גדול, אז זה לא כל כך ניכר. הלאה. וכן, זה בעצם חוזר על מה שאני כבר סיפרתי. הלאה.
כן. אוקיי, עוד אחד? כן. טוב, אז אנחנו ראינו כאן ציפור שהיא, אני חושב, מעניינת ביותר, אבל אני בטוח שאם מישהו ייכנס לעבוד על כל ציפור אחרת כמעט בארץ ויבדוק דברים שונים, הוא יוכל להראות שיש בה הרבה מאוד תופעות מעניינות מבחינה ביולוגית, חלקם תואמות התנהגויות של בני אדם וחלקן לא, אבל מה שזה מאפשר לזואולוגים, זה נותן להם זכות קיום שמאפשרת להם לטייל, וזה היתרון הגדול של זואולוגיה, שזה כרטיס טיסה עם מאמץ מסוים להשיג גרנטים וכן הלאה, שמאפשר לאדם שאוהב לטייל, לנסוע לאוסטרליה, להוואי, לאפריקה ולמקומות אחרים, ולפעמים גם לאילות ולשורשים, וללמוד דברים חדשים. אני חושב שזה מעניין. אז תודה על הקשבה, ואם יש לכם שאלות, אז אני אשמח לענות. כן. אפשר לשאול? גלית מנהלת. כן, דני. אוקיי. קודם כל, רק הזכרים מצייצים, מה עושות הנקבות? הן רק מקשיבות? כן, הנקבות כמעט לא משמיעות קולות. אצל הצופיות, הזכרים הם אלה שאחראים על שמירת הטריטוריה, הם אלה שמסתכנים ועומדים במקומות גבוהים ומשמיעים משם את הקולות שלהם, והם אלה שהולכים מכות אם יש צורך עם זכרים שפולשים להם לטריטוריה או מנסים להזדווג עם הנקבה ששייכת להם או חיה איתם וכן הלאה. הנקבות לא רק בצופיות, גם בהרבה מאוד מינים אחרים של ציפורים, אינן משמיעות כמעט קולות. משמיעות קולות, למשל, לפני שהן באות לכן להכיל, אז הן נותנות איזה איתות לגוזלים, שהנה אמא באה עם אוכל, אבל הן לא משמיעות קולות... מעניינים. קולטים, כן. שאלה לגבי שבוע שעבר, הראית כמה סוגים של צופיות, אחד מהם, שמתי לב שהמקור היה יותר ארוך מהגוף. זה לא היה צופית, זה היה, אני חושב, קוליברי, אני לא זוכר את השקופית. לצופיות בדרך כלל אין מקור יותר ארוך. יש די הרבה מינים של צופיות, יותר ממאה, אבל אין לאף אחד מהם, עד כמה שזכור לי, מקור יותר ארוך מהראש. אצל קוליברי, לעומת זה, ישנה תופעה כזאת שבהרבה מאוד מינים, מתוך ה-300 ומשהו, זו קבוצה הרבה יותר גדולה, יש להם מקור מאוד ארוך, כי באזורים הטרופיים שבהם הם נמצאים, אז אני אומר כי, אני יודע אם כי, אני יודע שאני יכול לתאר את התופעה, באזורים טרופיים יש הרבה יותר פרחי צוף, והמגוון שלהם הרבה יותר גדול, ואורך צינור הכותרת שלהם הרבה יותר גדול. הפרח, אמרנו, יש לו שני אינטרסים, זאת אומרת, זה, יש לו אינטרס אחד, למשוך מישהו שיפיץ את האבקה שלו לבין מין של אותו פרח במקום אחר. אבל מצד שני, הוא צריך למנוע ממישהו שלא משרת את המטרה הזאת, לבוא ורק לקחת את הסוף וללכת. למשל, כמו נמלים. אז הם מעריכים את צינור, אחת הדרכים לעשות את זה, זה להעריך את צינור הכותרת. אם אתה מעריך את צינור הכותרת, זה מתאים רק למי שיש לו מקור ארוך, אלא אם כן הוא מנקב מהצד, אבל גם נגד זה אמרנו, יש פטנט. אז התפתחו בין הקוליברים כאלה שיש להם מקור מאוד מאוד ארוך, אתה צודק, כן. רציתי לשאול באוויר של היום, איך צופיות מסתדרות בחום הזה? הן שותות מים או שהן רק מזונות מהמים שבצוף? או איך זה עובד? זאת שאלה מעניינת. זה לא רק אמור לגבי צופיות, זה מדובר גם בהרבה ציפורים אחרות. אני למשל עבדתי על בור הירדן בעמק בית שאן, תאמינו לי שזה פתחו של גיהנום, זה שבח. עמק בית שאן, לשבת בתוך ג'יפ לא ממוזג, עם חלונות סגורים בקיץ, ולהסתכל על דרור הירדן, אז אתה לא מבין איך הם חיים בכלל. אז מה שהם עושים, הם מצננים. ועשו את זה גם בצופיות. היה אדם אחד בשם ישראל סידיס, שהוא עשה דוקטורט על פיזיולוגיה של צופיות, והוא שאל את עצמו בדרכתו של חבר שלי, עמוס אהר, ועמוס שאל, איך הן מסתדרות, ציפור שהטמפרטורה של הגוף שלה היא בערך 40 מעלות, איך היא מסתדרת בטמפרטורה יותר גבוהה? אז מסתבר
שהן עפות למקורות מים והן שותות, לפעמים הן מרטיבות את הנוצות של הבטן, אם יש להן גוזלים בקן או ביצים, ומרטיבות את התוכן של הקן, ובצורה כזאת הן שומרות על טמפרטורה פחות או יותר תקינה, הן יכולות גם קצת לעלות את טמפרטורת הגוף של עצמן, בצורה כזאת קצת לחסוך מים, אבל הן עושות את הדבר הקונבנציונלי, הן בעזרת מים, הן מבססות את הטמפרטורה או של גופן, או של התוכן של הקן שלהם, כך שזה יהיה מתאים לצרכים. הוא עשה את זה בצורה מאוד מבוקרת, הוא לקח מייבש שיער ושם מתחת לקן, והפעיל אותו כך שהטמפרטורה של הקן תגיע ל-40, 41, 42, ובדק תוך כדי זה את התגובות של הצופיות וכן הלאה. כן. כמה שנים חי הצופית, ואיך בודקים את זה? זה יחסית קל, אתה, הצופיות, כל הצופיות ברמת אביב שנועם עבד עליהן, היו מטובעות, היו להם, לכל אחת היה צירוף ייחודי של 4 טבעות, שמים 2 טבעות על רגל אחת, 2 טבעות על רגל שנייה, בצבעים שונים, טבעת אחת זה אלומיניום שיש אליה מספר שאפשר לזהות את הציפור, ואתה מסתמך על זה שאתה תקבל פעם את הטבעות האלה חזרה, או תצפה בציפורים האלה, או תתפוס אותם בעתיד. אז מתוך זה, מתוך כמה מאות של צופיות שטובעו בצורה כזאת, הייתה אחת, נדמה לי, שהיא חייתה 14 שנה לפחות. אבל רוב הציפורים האלה מתות לפני שהן מגיעות לגיל שנה. אם אתם לוקחים בחשבון שצופית יכולה להתרבות במקום טוב, כמו רמת אביב, 3 פעמים בשנה, ובכל כן יכולים להיות 3 גוזלים, נניח, זאת אומרת, אם הכל הולך בסדר, יכולה, זוג אחד יכול להפיק 9 פרטים בשנה, ובכל זאת, גודל האוכלוסייה הוא קבוע פחות או יותר, בגלל התמותה העצומה הזאת של גילאים צעירים. מי שעבר את גיל שנה אחת, בממוצע יכול לחיות 7-8 שנים, ולהגיע ליותר מזה, כמו שאמרתי, 12 היה אחד, היה 14 אחד, אבל זה דבר נדיר. תודה רבה אבא על כל ההרצאות שנתת כבר אי אלו שבועות וחודשים, עכשיו יוצאים לחופשה, מי שרוצה הקלטות של ההרצאות שפספס או לשמוע שוב יכול לכתוב לי אימייל בצ'אט או לחילופין לכתוב למייל שלי שנמצא גם כן בצ'אט ואני יכולה לשלוח פשוט את המקבץ של ההפניות לכל ההקלטות של כל הרצאות, ובקרוב אני מקווה גם יהיה אתר שאליו יעלו כל ההקלטות הללו. תודה, תודה. תודה לכם על ההקשבה, ואני מקווה שנהניתם. ביי. תודה רבה. הנה. עם סיגלית אור. נותנים לי. לב מתה.